Porque fíjate, en Chile, Manuel y Lidia Zahares, es con la de Argentina. Y es mi sitúr, y me jad me anashim, si yo estoy acá en la Shulchan. Desde Itja. איתי? אתה גם אשם, אתה גם ארגנטינה. טוב שהתגלחתי. אתה ארגנטינאי? מה? אתה ארגנטינאי? אני הגעתי לארץ לפני 24 שנים. עם בעלי, ז"ל וילדים שלי. אנחנו הגענו לבד עם משפחה. אונייה. ואנחנו ירדנו ממטוס. ואז היה נהוג שמחכים לעולים החדשים אנשים מההתאחדות העולי ארגנטינאי. והאדון הזה, אתה עמדת מולנו עם השלט, אני מקווה שאתה זוכר, כי אני זוכרת אותך. אני לא יכול לזכור בגלל שאשתי לא מרשה. אוקיי, אז תשאל אותה אחר כך. ואתה ליווית אותנו ועזרת לנו ואמרת לנו מה לעשות, ואני מודה לך על זה. ברור, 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 הוא לא זוכר. את ידעת שהוא יהיה פה? ראיתי אותו ונזכרתי, לא יודעת. פרצוף כזה אין שמע. פנים אומרים. אוקיי, אז אני לא. הכרת הטוב. מישהו מכם מכיר את עמותת עמך? כולם. כולם? מה? כולם שמרו. יודעים שיש, אבל אפשר להגיד מי כן?